שלום, אנחנו מדברים היום על מכשיר של חברה נוגה-בסט, מכשיר שנקרא E5, שהוא משלב כמה סוגים של הטיפול, והוא מכשיר מאוד יעיל והוא עוזר במקרים גם של הבצקת, גם כאבי הרגליים, ויש לו פעולה משולבת. אז אנחנו נתחיל, יש לו פעולה משולבת. דבר אחד, הוא יודע לעשות רפלקסולוגיה בעזרת פירמידות האלה, שזה בנוי מטורמלין. טורמלין זה הפטנט היהודי של חברת נוגה-בסט, זה חומר שמייצרים אותו בתנאי מעבדה מארבע סוגים של אבן טבעית. המטרה ליצור חומר כי באותו רגע שהוא מתחמם, שהוא ייתן חימום אינפרה-אדום באותו אורך של הגלים שמשדר את הגוף שלנו. ואז חום הזה הוא מאוד ידידותי, הוא נכנס לעומק של הרקמות, הוא יכול להיכנס עד 10 סנטימטרים פנימה ולחמם ולשחרר שרירים דפוסים. חוץ מזה שזה גם בנוי בגובה שונה. אם תסתכלו פה, יש פירמידות שהן יותר גבוהות, יותר נמוכות, שזה גם אמור לטפל בבעיות של רגל שטוחה. והכי טוב והכי יעיל זה עובד כמובן שזה מתחמם ומשדר את החום האינפרה-אדום בתוך הרגל, וגם עושה רפלקסולוגיה ומתקן בעיות כמו שרירים דפוסים, כאבי רגליים ורגל שטוחה. מפעילים את זה מכאן, יש פה אופציה של החימום, ויש 3 רמות, low, medium, יש low, medium ו-high. שב-low טמפרטורה של הפירמידות בסביבות 40 מעלות, במדיום 50-55 מעלות, ובחי הן מתחממות עד 65-70 מעלות. אבל אף פעם כמובן לא מומלץ להתחיל מטמפרטורות הגבוהות, ומומלץ להתחיל מטמפרטורות נמוכות, ושבן אדם יתרגל אפשר להעלות את הרמה של טמפרטורה. עולים על הפירמידות, מפעילים רמת חום הרצויה, ואז מה שעושים, אוקיי, אם זה קשה, אם יש עודף משקל, אז אפשר להגיד לבן אדם, תשים גרביים, שיהיה טיפה יותר קל בהתחלה. אבל מה שמאוד חשוב, לשכנע, לעמוד על זה אפילו כמה דקות, והכי טוב זה בעצם להתהלך על זה, שאז אתה עושה לעצמך, אתה בעצם עושה רפלקסולוגיה. כי כל הפירמידות האלה הן לא סתם, הן בנויות עם כל הידע קוריאנית ברפלקסולוגיה, ויש הרבה מאוד נקודות אקטיביות בתוך כפות הרגליים שמשפיעות על האיברים הפנימיים, ואתה פשוט מתהלך על זה ככה. כמה שבן אדם יכול, שזה קשה, אפשר לעשות הפסקה ולעבור לשלב הבא. באופן אישי זה עזר לאבא שלי לבצקות מאוד קשות בדלקות בכפות הרגליים אחרי אירוע לב. זה מאוד עזר לו ופתר לו את הבצקת תוך 1.5 שבוע, כי אחד גם מעקרונות, הגוף שלנו הוא בנוי בצורה כזאת, כי באותו רגע שיש לנו חימום באזור מסוים, אז גוף מתחיל להזרים לשם דם כדי לקרר את האזור. אז באותו רגע שבן אדם עומד או מתהלך, בקיצור שהוא משתמש בפירמידות האלה, זה מתחיל לזרז ולהזרים את הדם. גם חום אינפרה-אדום שהוא חודר פנימה, יש לו השפעה שהוא מדלל את הדם. אז זה גם משפיע לטובה, גם זה מוריד לחץ דם וגם מתחיל לשפר זרימה של כל הנוזלים. הקוריאנים קוראים למכשיר הזה, יש לו שם שני המסחרי, הם קוראים לו לב שני. אוקיי? כי הוא באמת עוזר ללב שלנו לעבוד עם הרגליים, שזה הכי קשה, כי זה איבר הכי מרוחק מהלב ודורש הכי הרבה לחץ דם. אז זה ממש עוזר לעשות צירקולציה של הדם ושל הלימפה ושל כל הנוזלים. כתוצאה מזה, משימוש מהמכשיר הזה באופן קבוע, יורדות בצקות.
יש לי דוגמה של אבא שלי. אבא שלך נעלם לו לגמרי, נכון? נעלם לו לגמרי, כן, הרגליים שלו, אבל הוא משתמש בזה, אוקיי, לקח לי לשכנע אותו כי קשה לו לעמוד על זה, זה כואב בהתחלה, קשה לו לעמוד על זה, אבל שורה התוצאות, הוא משתכנע. טוב, נעבור עכשיו להדגמה, כי המכשיר הזה הוא לא רק נותן רפלקסולוגיה, חימום של כפות הרגליים, הוא גם יודע לעבוד עם פולסים חשמליים בתדר נמוך. כדי שהפולסים חשמליים בתדר נמוך, המטרתם זה להפעיל את השרירים שבן אדם לא יכול להפעיל אותם בעצמו בגלל הכאבים, בגלל כל מיני סיבות אחרות, והפולסים החשמליים האלה יש להם השפעה מאוד טובה, זה מוריד כאבים, זה ממש נותן, גם מזרז את זרימת הדם, גורם לשרירים לעבוד, וזה מאוד חשוב במיוחד לבן אדם שהוא מוגבל מסיבות כאלה ואחרות ולא יכול להפעיל את השרירים שלו בעצמו בחדר כושר. כי זה כמובן הכי טוב, אבל לא כל אחד יכול לעשות את זה. אז יש פה 4 תוכניות, ויש פה גם אלקטרודות כאלה, שאותם מומלץ להחזיק בידיים, כאילו ככה בצורה כזאת, וזה נותן פולסים חשמליים. יש פה פלטפורמות שאתה מניח את הרגליים שלך, זה הפלטפורמות השחורות. אני עכשיו אפעיל אותם. הן משלבות, הנקודות האלה זה גם חימום באינפרה אדום, וגם בפלטפורמות האלה הכפות הרגליים מקבלים פולסים חשמליים. מה שמומלץ תמיד ששמים על זה רגליים, לשים מגבות לחות. מגבות של תינוקות, אתה יכול לעצור להביא. המשכתי. אוקיי, אז מומלץ כדי שהפולסים חשמליים יעברו בצורה הכי יעילה, בטוחה, גם מבחינה של היגיינית, הכי טוב לשים על זה מגבות לחות, אז לא נצטרך לשים עוצמה גבוהה, וככה זה גם יהיה הכי אפקטיבי. אז פשוט מניחים על זה כפות הרגליים, מחזיקים את האלקטרודות בידיים, שזה גם ייתן פולסים לפלג גוף העליון, ויש פה גם כאלה של ואקום, שאם בן אדם סובל מכאבים באזור מסוים, למשל אבא שלי סבל מכאבים ברגליים, אז אפשר להדביק את זה, כמובן להרטיב טיפה ולהדביק. אוקיי, אם יש כאבים בכתף או בגף התחתון, אפשר גם להדביק את זה לגף התחתון ולתת פולסים חשמליים גם שם. אני לא אעשה את זה כרגע, אבל הרעיון זה פשוט להחזיק את זה ולתת למכשיר לעשות את העבודה שלו. הוא בנוי, יש פה כמה תוכניות, מ-15 עד 30 דקות. המשכתי. ואז שמניחים את הרגליים דרך מגבות לחות, כמו שאמרנו, ומחזיקים את האלקטרודות, אפשר להפעיל את המכשיר. שפולסים מופעלים, זה מראה את הסימנים פה, ופה יש לך שליטה בעוצמה של הפולסים. חשוב להגיד, יש גם את השלט שאפשר לשלוט. כן, יש כמובן, כדי לא להתכופף, שיהיה נוח, יש שלט ששולט בכל הפונקציות, וכרגע אני פשוט מעלה את זה לרמה שאני מתחיל, עכשיו אני כבר מתחיל להרגיש את זה חזק, הפולסים גם בכפות הרגליים, גם בידיים, וכל אחד לפי רגישות שלו, אני שמתי ברמה 0.6, יש פה עוצמה עד 20, כאילו שזה כבר נדיר, שזה מאוד חזק, רק אנשים שיש להם באמת רגישות מאוד נמוכה יכולים לעלות לעוצמות כאלה, אבל בדרך כלל זה העוצמה שבן אדם מכוון לפי הרגישות שלו, והוא פשוט יושב ומקבל את הטיפול מ-15 עד 30 דקות. יש גם 4 תוכניות שהפולסים האלה הם באים והולכים לפי תוכניות שיצרן קבע מראש,
והתוכניות נשלטים מכאן, זה תוכנית A1, כרגע יש גם תוכנית A2, A3, A4, שכל תוכנית הזאת היא פשוט שונה מבחינת מהירות, עוצמה ואיך פולסים באים והולכים. וריאציה של הפולסים, וזה פשוט נותן טיפול אופטימלי, יש יותר רגוע, יותר מאומץ, ובעיקרון זה הפעילות של המכשיר. וזה באמת מכשיר אוניברסלי, שכמו שאמרתי, חוץ מכפות הרגליים וחוץ מרפלקסולוגיה ופירמידות וטיפול בפולסים חשמליים, אפשר גם להצמיד את הדברים האלה לכל אזור שהוא בעייתי. אם יש כאבים בכתף אז אפשר להדביק את זה, רק מה שחשוב להדגיש, וזה ייתן פולסים חשמליים וזה הוריד כאבים, יחייב לעבוד שרירים באותו אזור, ועקב כך גם יגביר זרימת דם לאותו אזור, וכמובן איפה שיש יותר דם יש יותר ליקוציטים שהם מתחילים לטפל בכל הדלקות ועוזרים לאנשים לפתור את הכאבים והבעיות. אז רק מה שחשוב להדגיש, כי מדובר על פולסים חשמליים, המעגל חייב להיות סגור. אם לא מחזיקים שני אלקטרודות, רק אלקטרוד אחד, המכשיר ייתן, עוד מעט הוא ייתן סימן של תקלה, כי פשוט מעגל חשמלי לא סגור. אותו דבר נכון לגבי הדברים של הוואקום האלה, חייבים להשתמש בזוגות. אז זה הכל, תודה רבה ותהיו בריאים.